שידור חדש מגדלי עזריאלי, קצת גלגלצ וענבל גבריאלי, סושי טורטיה קפיצה להורים, אלה דברים שכל כך חסרים. לגמור את ילודה לימד ועל יהודה, אספרסו ואייפוד ובועז מעודה, סשימי ודרינקים עם רבועים, אלה דברים שעשו לי נעים, שעצוב לי, שרטוב לי, שקשה נורא, חושבת על מה שחסר לי עכשיו, ואז שום דבר לא רע. בין הצוואר לפנים למרפסת, ועם בריטני ספירס כבר עם פירסינג בלסת, לחסום לי בפייסבוק אך סתם חברים,